מה שאתם רואים כאן, זהו היישוב יד בנימין. במבנה הזה, שנקרא חדר אוכל, מתבצעים ניסויים על חיות תמימות. ראו את הדגים האלו, למשל, חשבתם שיגיעו למסעדת גורמה? ובכן, כך בטוח הרב שמעון, אולם האמת היא מרה. כי אפילו אם ינסו להכין מהם מה שלא יהיה, הם תמיד יישארו סוג ב'. אבל תלמידי תורת החיים לא מאבדים תקווה. הם יודעים את הסוד הזה, בחומרי הגלם שמוחבאים במחסן הישיבה. עבור הקמפיין הבא ניתן להפיק משהו שיעזור להם לשרוד, ואולי אפילו טוסט? לא, הגזמנו קצת. לא תאמין, שק שלם של תפוחי אדמה. אוי, לא, נדמה לי ששמעתי צעדים. מה יש לך שם? רק מחזיק את הידיים שלי מאחורי הגב בכבוד, אדוני. אני אבדוק את זה. זה מהמטבח שלי? אתה נתפסת על חם. מה זאת אומרת? אתה רואה את האצבע שלי? היא קולטת מה זה, וגם העין שלי. שמתי את העין הזאת עליך. או וואו, הוא לקח שתי מנות. היי! מכאן חיות כמו קופיקו אותן חוכות. מה לעזאזל יש להם בגרון? הלו, אני לא שומע אותך. שומע אותי? הלו? הלו, אני שומע, הלו. למה אין קליטה בישיבה הזו? הנה על רב. זהו, אין אוקיי יותר. בוקר טוב ישיבה, בוקר טוב לפנימיה, בוקר טוב דלת שבורה, בוקר טוב מנורה שרופה, אני פשוט מת על המקום הזה, הכל שבור. בין על הצעקות של זמורה, אוקיי, נתחיל את שגרת הבוקר שלנו. דבר ראשון, נקרא את ספר השמחה של הרב שמעון, לנשום עמוק, ואחרי זה להגיד מילה טובה. הדבר שני, לצעוק ביחד עם זמורה, בוקר טוב! קום כבר! אתה רוצה לעוף בישיבה? השעה 1 בצהריים! קום! שחר, שיפטי! אנחנו צריכים להגיע לראש חיובי! תנו חיוך, שלא יחשדו! ונעיף אותם לחדר! זה החיוך הכי יפה שלך, שחר! אחי, אני עשיתי להם פעולה, אין לי כוח. טוב, רק תצאי רגיל. וואו! מה זה? איך נעיף אותם לחדר לנו זה? וואי, הם באורות, אין לי כוח להעיף אותם. את האמת אחי, אחלה מסיבת טרנסים. יאללה רבי נתן, יאללה רבי נתן, רבי נתן! יאללה רבי נתן, יאללה רבי נתן, יאללה רבי נתן, רבי נתן! מי בא לאומן, כן גם אתה בא לאומן, גם הוא בא לאומן, כולם באים לאומן! זה כיף גם טיפות רבי נתן, ידיים למטה, כולם ידיים למטה, אינסטגרמים, ידיים למטה, יאללה שביסטים! הרב שמעון לא כאן, ידיים למטה, איזה כיף! וואי, בא לי ללכת לישון. אריאל, אתה זוכר לנהוג ב-11, כן? אני אומר בוא נלך לרקוד איתם אחי, יש פה אווירה של קדושה. איזה כיף, במסיבה, יאללה שביסטים, ידיים למטה, כולם ידיים למטה. וואי חבר'ה אתם מפספסים. שיפטי, צור שירו שאתה רוקד, ואין עוד חוקי ישיבה, מאיפה הרעי כאן על זה? תתקשר לרמי, נו, מפספסים פה משהו רציני. מה אתה עושה חמשוש? רוצה שנעיף אותך מהישיבה? למה אתה לא בכיבוי אורות? I think to myself. אלחנן!
אני לא רוצה להשפיע עליך לרעה, תברח. תתחנן אליהם שיחזירו אותך לישיבה. אין סיכוי. אני מתגעגע לאוכל של הישיבה. איך אני אסתדר בלעדיו עכשיו? וואו, איפה אותי בישיבה? איפה אותי בישיבה? אני בבית ואתה ישר בישיבה. יש! אני מרגיש כל כך שמח, כאילו משהו בי פורח, האור בלב שלי זורח ומהישיבה אני בורח. יאללה, מסיבה. איזה מלך! אחי, אני חופשי. זה מרגיש אחרת. וואו! האוכל של הבית, סוף סוף אוכל נורמלי.